ذكر المحامي النغروش وقيتها كيرزة مصطفى عشنتي سأل عنك عن جد طفلك يبحمر وخدوده روي سيبر شتا لومد פסיכולוגיה תואר שני בתל אביב עבודה קשה אבל הרבה סיפוק אז תמיד ידעת שאתה גיי זה שאני אביא לך פיטה סיפרת עליהם מישהו? בבית אף אחד לא יודע עליהם احنا مرق لي شي مع بعض تاكيك ما كنتش متريح بهالبلد اللي ما بتعرف الله איך אתה חושב המשפחה שלך תגיב אם יגלו מה אתה עושה פה בלילות? הם יחשדו בך שאתה משת"פ? אתה חושב שאנחנו עושים טעות? לא מרגיש פה טעות. יומה. עזור לכם? מחפשים את נמר משראוי, הבנו שהוא גר כאן. זה מה שחסר לי עכשיו. פלסטיני מזדיין שאין מה להפסיד שמסתובב חופשי בתל אביב. חוץ ממך, לא נשאר לי פה כלום. תעזור לי. עד כמה אתה באמת מכיר אותו? מה אתה מנסה להגיד? אתה לא יכול לשכוח איפה אתה חי. לא! לא!